הדגמה שבנינו בלייב. בואו נבצע את השיחה. שלום, כאן דנה, הנציגה הדיגיטלית של מרפאת השיניים דנטל קליניק. אני כאן כדי לעזור בתאום תורים או לענות על שאלות. באיזו שפה נוח לך שנמשיך את השיחה? Я бы хотел на русском продолжить. Конечно. Давайте продолжим на русском. Скажите, пожалуйста, что вы хотели бы сделать? Записаться на новый прием или изменить уже существующую запись? Can we switch to English, please? Sure, we can switch to English. What would you like to do today? Book a new appointment or change an existing one? I want to book a new appointment. Got it. Let's start by getting your details. What's your first name? אני אשמח שנמשיך בעברית בבקשה. בשמחה. נמשיך בעברית מעכשיו. מה השם הפרטי שלך? משה. ומה שם המשפחה? לוי. רק מוודא שרשמתי נכון. משה לוי. זה נכון? כן. מעולה. מה תעודת הזהות שלך? 305 כן. 005 005. תודה. באיזו קופת חולים אתה מבוטח? כללית. מה מספר הנייד שלך? 054 כן. 789 כן. 4563. אז רק נעבור על כולו מההתחלה, כדי לוודא. 054 789 4563. זה המספר? כן, זה המספר. מצוין. אפשר לשלוח לשם וואטסאפ עם סיכום השיחה? בנוסף, תשלח גם תזכורת על התור 24 שעות לפני. זה בסדר? כן, אפשר לשלוח וואטסאפ. יופי. אז נשלח לך סיכום ותזכורת בוואטסאפ. מה סיבת הפנייה כדי שאוכל לרשום ביומן? יש לי איזה כאב בשן, אני רוצה לטפל בו. הבנתי. כאב בשן וצריך טיפול. מה אתה מעדיף באופן כללי? בוקר או צהריים? האמת, כמה שיותר מוקדם, אם יש לך אפילו ליום ראשון או יום שני הקרוב, אני אשמח. יש לי תור פנוי ביום ראשון בשעה 9 בבוקר. זה מתאים לך? כן, מעולה. קבעת לך תור ליום ראשון, 7 בדצמבר 2025, בשעה 9 בבוקר, לטיפול בכאב בשן. תקבל תזכורת ותקבל סיכום בוואטסאפ, ואל תשכח להביא תעודת זהות. שיהיה יום נפלא. תודה רבה, להתראות. בכיף, להתראות. אז זו הייתה בעצם הדגמה של השיחה. כמו שאפשר לראות, הסוכן ידע לקבוע ביומן, הוא רשם גם את כל הפרטים, משה לוי, כאב בשן, את כל הפרטים גם בתיאור, שם מלא, סיבת התור, תעודת זהות, טלפון, קופה, וגם דיוור מאושר בעצם אם זה לוואטסאפ, או אם זה ל-SMS. שוב, אם הלקוח אומר שוואטסאפ הוא לא יכול, אז ניתן לשלוח לו SMSים גם. הכל בתיאום, הכל בסינכרון, ניתן לחבר גם מערכות CRM במידת הצורך, וניתן לכוונן את הסוכן לפי מה שהעסק בעצם צריך, ולפי דרישות העסק. זו הייתה ספציפית הדגמה למרפאת שיניים, אבל שוב, ניתן לכוונן את הסוכן לכל תחום, ולהתאים אותו לעסק ספציפית. תודה רבה על הצפייה.